נואלה, אנחנו לא מתקדמים ויש לי משהו עוד רבע שעה. נו, אני לא מבינה את החומר הזה. את לא מבינה כי את לא מנסה להבין. יש פה שאלות ממש פשוטות. טוב, נו, יאללה, תשאל משהו. אוקיי, תראי. יש פה שרטוט של משולש ישר זווית. הצלע הארוכה 4 סנטימטר, הצלע הקצרה 3 סנטימטר, והיתר באורך 5 סנטימטר. והשאלה היא, מה הסינוס של זווית האלפא? אוקיי, רק תזכיר לי מה זה סינוס. הגודל של הזווית. אני חושב... ואיך מחשבים אותה? מאיפה אני יודע? אני רק מקריא לך את השאלות, את צריכה לדעת את זה לבחינה. למה שמתישהו בחיים אני אצטרך לדעת לחשב זווית? מתי? מה, לכיף שלי סתם אני אצטרך לחשב זוויות? בתור מעצבת אופנה את תצטרכי לדעת די הרבה על זוויות. שוב דפקתי בדלת, לך תביאו לי מפתח ודי. סופי, מה את עושה פה? מה זה, איפה יונתן? עליתי עליו, אין לו מושג בגיימינג. טריק שלך לא עבד. רגע. יונתן. שון אמר שהוא מבין בגיימינג. הספלנו ללכת לכנס ביחד, אבל תוך כמה דקות הבנתי שאין לנו על מה לדבר, והוא הלך הביתה. ולמה לא הלכת לכנס לבד? כי זה ממש רחוק, ולא בא לי ללכת לבד. עם דניאל זה כבר עבוד, אז... לא בטוח. מה לא בטוח? לאן את הולכת? לעשות סדר. אבל עוד לא פתרת סינוס. אלה! עושים לסבתא. והיא לא שומעת כל כך טוב, אז תהיו סבלניים. מה סבתא? אמרת שיוצאים למבצע. היי, דניאל. מבצע בסופר. אחד פלוס אחד על שם פה ומרקח יש עכשיו. היי. אני מצטערת שאני מפריעה, אני פשוט חייבת לדבר איתך שנייה. טוב, תקשיב. אתה חייב להגיע לבית שלי, יש שם איזה מישהי שמחכה לך. כעיקרון זה אמור להיות הפתעה, אבל אני סתם אזרוק לך כרמז, זאת החברה הכי טובה שלי. סופי? כן, נו, אני לא הבנתי מה קורה, למה לא הזמנת אותה לכנס כמו שסיכמנו? רציתי, אבל אז ראיתי אותה הולכת עם יונתן לאוטובוס. אוקיי, היה איזה שינוי בתוכנית, אבל היא תסביר לך הכל, אתה פשוט חייב להגיע עכשיו. רצינית? הכי רצינית. אוקיי, אני רק שנייה אדבר עם ההורים שלי. סבבה, אז אנחנו מחכות לך. אוקיי. מה קורה? אפשר לזוז? אולי אני אשאר פה. למה? פשוט הייתה איזו אי-הבנה, ועכשיו סופי אצל אלה, ואני רוצה ללכת לדבר איתה. אלא אם כן אתם ממש חייבים אותי. בסדר, אתה יכול ללכת. בטוחה? בטוחה, בטוחה. יש לנו פלן בי. שימי לב, ניקי, את תמיד צריכה שתהיה לך תוכנית חלופית. אוקיי. טוב, תודה. בהצלחה. תעדכנו אותי. רק אל תשכח מה לימדתי אותך על בנות. לא לימדת אותי כלום על בנות. בדיוק, אין מה ללמד. בנות זה מסתורים. אז X בריבוע, מינוס 4X, פלוס 4, שווה 0. לא, ביי, אני באימון. ביי, ותיזהר עם שידוכים לחברות שלי. סגור, אני לא מתערב לכם יותר בחיים. טוב, איפה היינו? X בריבוע מינוס 4X פלוס 4 שווה 0. מה, אופה, מה השאלה הייתה? השאלה היא מה זה X, והתשובה היא 2. אין, אבל אני לא מבינה את הנוסחה, אין, את פשוט לא מסבירה לי טוב כמו דניה. אני רואה שהגעתי בזמן. היי לה. היי סופי. היי, היי, אני פשוט צריכה ללכת לחדר כי שכחתי להביא את המחוגה ליצירת מעגלים. ביי, ביי. אנחנו לא צריכים לדבר. אני חשבתי שאת ואלה צוחקות עליי. בגלל זה הפסקתי ללמד את אלה. מה? למה שאתה חושב דבר כזה? כי זה כבר קרה לי. זה כל כך לא נכון. אתה כל כך חמוד, ואני ממש... ממש חפפת אותך. גם אני ממש מחבב אותך. ורציתי שנלך לכנס גיימרים ביחד. אז בוא נלך. מה עכשיו?